מי המלך? החיבוק הזה הוא רגע של תקווה. הוא של איתן מנחל עוז ורבית מהסוכנות היהודית. אבל מאחוריהם עומדת קבוצה אדירה של אנשים, כמו אליעד, שגייס את הקהילה היהודית באטלנטה ובסנט לואיס לתמוך בקהילת נחל עוז, עם רשת השותפויות של הסוכנות היהודית, המחברת בין יישובים ישראלים לקהילות יהודיות בעולם, הפועלות ללא הרף למען ישראל. לא לבד! ומאחורי כל אלה עומדת הסוכנות היהודית, שמחברת בין העם היהודי בעולם ובישראל. הסוכנות היהודית. אתה מיוחד. הסיפור של כולנו.